באתי היום ללמוד מתת אלוף דורון גביש על מערכת כיפת ברזל וההצלחה האחרונה שלה. אנחנו מ-2008, כשהנשיא אובמה כמועמד בא לבקר בשדרות וראה בתים שנהרסו על ידי טילים, הבינו בדיוק מה טבע האיום של טילים מארגונים טרוריסטיים בעזה נגד אזרחים בדרום ישראל. אז מתחילת כהונתו בנשיאות התחלנו לחפש הזדמנויות לזרז את פיתוח של כיפת ברזל. אנחנו מאוד גאים על התמיכה שלנו על המערכת הזאת. היא מערכת במילים פשוטות שמצילה את החיים. ועכשיו הפנטגון ומשרד הביטחון נכנסו לשיחה רצינית על בדיוק מה יהיה בבקשה הזאת, ואני בטוח שתהיה תמיכה מאוד חזקה גם בקונגרס לבקשה הזאת.